אפשר להגיד שההצלחה ההיסטרית של עומר אדם היא עניין של מוסיקה. קול אדיר, ניהול קריירה עם אפס טעויות, מכונת להיטים, ילד פלא שבגיל 25 כבר חתום על 5 אלבומים מגה מצליחים. אבל זאת תהיה טעות, כי יש כאן משהו שהוא הרבה מעבר לקול ושירים. עומר אדם הוא גם בעיקר כל מה שאנחנו אוהבים לאהוב. חספוס ישראלי בדיוק במידה הנכונה, קצת ציפים, קצת אלגנט, קול, לא מתאמץ מדי, ילדון שפרץ עם מוזיקה מזרחית כבדה בטעם של אופר לוי, אבל מה הוא בכלל? הוא מזרחי? הוא אשכנזי? התשובה היא חצי חצי, אם אתם מתעניינים. אבל וואלה, מה זה בכלל משנה? כי הוא באמת נותן תחושה שהוא מעל לכל זה. הוא המודל הישראלי, האזור הזה שבו הגבולות כבר מטושטשים, קור ההיתוך החדש, יאללה, קיבלתם. וכל זה גם במוזיקה שלו. קצת מהפכה של שמחה, קצת פרופורציות, כי בסוף הכל חולף, ומודה אני ואלוקים, אבל גם קרחנות עם חברים בבוקרסט. וכמובן, צבא, אותו צבא שאליו עצר להתגייס, במה שנראה היה אז כשיא הקריירה שלו. נדמה לי שאם ננסה לייצר איזה ממוצע ישראלי בין דתיים, חרדים וחילונים, יצא לנו משהו כמו עומר אדם, ילד בן 25 שמצליח לעשות מה שאף אחד לפניו לא עשה. כופף הפקת ענק יקרה של הפסטיגל, לא להופיע בשבת, לא רק איתו, בכלל. כאילו הממיקו, אבל עם יחוס משפחתי מאוד מפואר, שני אלופים בצהל, מלח הארץ, וזה מסביר אולי גם את הקונצנזוס סביבו. אלפים שמדקלמים איתו כל שיר בהופעה, כאילו היה זה ההמנון. ומי בקהל? תל אביב ופריפריה, מזרחים, אשכנזים, דודות, נערות מאוהבות, כולם. הוא השאיר אבק לכל האומנים הכי גדולים, מאייל גולן עד שלמה ארצי, כולם יכולים להסתכל על לוח ההופעות שלו ורק לקנא. הכל סולד אאוט בשעות, כאילו מדובר בהופעת איחוד יחידה ואחרונה של הביטלס בישראל. והיה גם את הלהיט המשותף שלו עם שלמה ארצי. נעלמתי פתאום באמצע המילה, אמרת שאתום ללה, שאתום ללה. זה היה קצת יותר משיר, זו הייתה בעיניי הכתרה. הסמל המצליח של הצבר הישראלי מהדור הקודם, בין הניצולי שואה, הג'ינס, הטישרט השחורה, הכל קצת צרוד, מעביר עכשיו את הלפיד לישראלי החדש. ועד המצידו, בגובה העיניים, הבן של השכנים, האחיין שאתם אוהבים, זה שהייתם רוצים לצאת איתו למילואים או לבירה, עומר אדם הוא בדיוק האומן הנכון בזמן הנכון. זה שמחבר כאן כל כך הרבה קצוות מפוצלים, אולי במידה מסוימת הוא בדיוק מה שישראל צריכה ב-2018.